שלום כולם ושבוע טוב, כאן בועז פאלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-29 למאי 2016. דווקא אנרגיות מעניינות להתחיל איתם יום ראשון, הן לא אנרגיות כל כך ברורות, הן לא אנרגיות כל כך מדויקות, הן אנרגיות שהיו בכיף נותנות לנו להישאר בחופש היום בבוקר. ירח בדגים בצמידות לנפטון, הכוכב השלט שלו, מביאות חוסר פוקוס, קצת בלבול, קצת איבוד דרך, הרבה מאוד אמנותיות, הרבה מאוד יצירתיות, הרבה מאוד דמיון ופנטזיה, הרבה מאוד רגשנות שאנחנו עוד פעם צריכים לשים לב אליה. כל הדברים הטובים שהירח הזה מביא היום בבוקר בצמידות לנפטון, אנחנו צריכים לקחת ולהוריד אותם מהעולם הרוחני, עולם המוזות, אל האדמה, כדי באמת לעשות איתם משהו פה על כדור הארץ. יש מרובה לווסטה, מרובה לוונוס שצמודה לווסטה, נושאים של מערכות יחסים וכספים יכולים להיות קצת מאותגרים היום, וגם מרובה לשמש, יש בכלל הרגשה היום שאנחנו קצת בקונפליקט עם עצמנו, אנחנו יכולים להיות גם בקונפליקט בין גברים ונשים היום בחיים שלנו, ובכלל בין החלק הזכרי לחלק הנשי בעצמנו, בין החלק שרוצה להתקדם, רוצה להגשים את מטרות האגו, בין החלק הרגשי שאומר, וואלה, אני לא מרגיש כזה מפוקס וחזק היום, תנו לי רק לנוח, תנו לי ליהנות. אז שימו לב לקונפליקט הזה, תהיו המבוגר האחראי. בעצם הירח שנצמד לנפטון מגביר את ה-T-square שיש עם המרובה לשבתאי וליופיטר. אנחנו צריכים לשים לב לא להיכנס לרגשות של חוסר ביטחון, לא להיכנס למוד קורבני היום, ופשוט להמשיך הלאה. מרקורי בשור שכבר נע קדימה נמצא במשולש לפלוטו ומסייע לנו להיות עוצמתיים עם כל מה שקשור לתקשורת שלנו, למילים שלנו, לאיך שאנחנו מנווטים את החיים שלנו קדימה, וזה מאוד חיובי וטוב. אנחנו רק צריכים להיזהר לא להיות חדים מדי במילותינו היום. סרס נמצא בתלה במרובה לפלוטו בימים הקרובים, נושאים של טיפוח, הזנה, דאגה לאנשים אחרים בחיים שלנו ודאגה לעצמנו יכולים לעלות על הפרק. הם צריכים לעבור איזשהו שינוי. אם יש דברים לא טובים באיך ש... למשל, אם אנחנו מטפלים באנשים יותר מדי ופחות מדי בעצמנו, או לחילופין מקבלים יותר מדי אבל לא מספיק דואגים לאחרים, הנושאים האלה יעלו על הפרק ויצטרכו ונצטרך להתעמת איתם. אז זהו, שיהיה לנו יום ראשון מאוד חיובי וטוב. אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פאלר, להתראות.